מיומנה של בת, סתם יום של חול. הבוקר הבן הבכור שלי הפתיע. הוא התקשר ושאל, אמא, היום אחר הצהריים אתם בבית? בא לכם קצת בלגן? אמרתי, כן, מה יש? הוא אמר שיש להם סידורים בסביבה, וחשבו לקפוץ אם זה לא מפריע. רק כשהוא יהיה סבא, הוא יבין שנכדים זה מקור האנרגיה. איזה מפריעים. כולי נרגשת, הכנתי את מה שהם אוהבים, הממולאים שהכלה אוהבת, עוגיות שוקולד לנכדים, ולבן שלי את העוף שהוא הכי אוהב. הם הגיעו אחר הצהריים, הנכדים רצו אליי בשמחה, חיבקו, נשקו, ומיד הלכו לחדר להביא משחקים. התיישבנו כולנו בסלון. מי שעמד מאחורי הדלת שמע רק צחוק והתלהבות. עבורי השמחה לא הייתה שלמה. פתאום קמתי ואמרתי בהתלהבות, ילדים, נוסעים לאכול את הארוחה אצל הסבתא הגדולה, אמא שלי. הבן שלי הסתכל אליי במבט שואל. חסכתי לו את השאלה ואמרתי, כמה נחת תהיה לסבתא לשבת איתנו ביחד. הבן שאל אם אני רוצה שהוא ילך להביא את סבתא, במקום שכולם ילכו אליה. הסברתי שהבוקר סבתא יצאה לרופא, ופעמיים ביום לרדת את המדרגות זה קשה מדי בשבילה. כולם נרתמו לעניין, ארזתי את הסירים, התקשרתי לאמא ואמרתי לה שאני בדרך עם הפתעה, והדגשתי שהיא לא צריכה להכין כלום. נסענו לסבתא הגדולה. אין מילים שיכולות לתאר את החיוך והשמחה שהיו על פני אמא כשפתחה את הדלת. דמעות של אושר זלגו על פניה. אכלנו יחד כולנו. הנכדים שלי שרו שירים ועשו הצגה. סידרנו את כל הבלגן שעשינו והלכנו. אמא לא הפסיקה להודות לכולנו שבאנו סתם ככה, ביום של חול, בלי סיבה מיוחדת. בלילה כשהלכתי לישון חשבתי על היום. נזכרתי בחיוך המאיר שהיה לאמא ונרדמתי שבעת רצון. אם אתם רוצים לשמוע עוד על מחשבות והתלבטויות מתוך יומנה של בת, יירשמו כאן מתחת לסרטון. כתבו לי גם אתם על החוויות שלכם מטיפול בהוריכם. לילך